פרשת ויתחנן, פרשה כפשוטה. משה רבנו בסוף פרשת דברים מתאר את הכיבוש של עבר הירדן המזרחי, סיחון ואוג, והוא כבר נמצא, עם ישראל נמצא ממש על גבול הארץ. ומשה רבנו חוזר שוב להגיד, למרות שהוא כבר בפרשה הקודמת אמר שהשם ציווה אותו לא להיכנס לארץ, ואת יהושע ציוויתי במקומי, אז משה רבנו מתאר כאן ממש התחננות שהייתה לו לריבונו של עולם בשביל לבטל הגזרה. חז"ל אומרים שהוא כבר הרגיש, אולי בוטלה הגזרה, הוא כבר כבש את עבר הירדן, זה כאילו תחילת הכיבוש של הארץ, 2.5 השבטים כבר אמורים להתנחל שם, אז הוא מבקש מהשם אולי להיכנס. האמת שזה כל כך מעורר איזשהו כאב של משה רבנו על זה שהוא לא נכנס לארץ. עד עכשיו כאילו רצה להיכנס, זה ברור שהוא רצה והשם אסר עליו, אבל שמשה רבנו מתחנן, לא מקבל את הגזרה הזאת. והתחנן אל אדוני בעת ההיא לאמור, רש"י אומר פה שויתחנן זה מלשון מתנת חינם. הפשט הוא ויתחנן, שזה לשון תפילה, ככה רש"י גם מביא פה בהמשך, והתרגום אומר וצליתי קדם השם, כן? צלי מלשון תפילה בארמית, אבל רש"י מביא פה בדרך דרש שזה מלשון מתנת חינם. והוא אומר כאן שזה יסוד, הצדיקים יכולים לבקש הרי בגלל מעשה, מגיע להם. ולמרות זאת הם לא מבקשים, מבקשים מתנת חינם. כאילו הצדיקים תמיד לא רוצים בעצם שכר על מעשיהם הטובים, אלא מבקשים מתנת חינם. והתחנן לאדוני בעת ההיא לאמור, אדוני אלוהים. לאמור, אומר פה רש"י, שמשה רבנו ביקש, זה אחד משלושה מקומות שמשה רבנו ביקש, שהקדוש ברוך הוא יודיע לו, אתה מקבל את מה שאני אומר או לא. עד כדי כך. השם אלוקים, רש"י פה מביא הרבה פירושים שמבטאים איזו התחננות כזאת. היה ברור למשה שיש פה דין, זה לא סתם שהשם גזר עליו גזרה כזאת חמורה. אז השם אלוקים רחום בדין, כן? אלוקים זה דין והשם זה רחמים. למרות שהרמב"ן פה מאיר על רש"י, שמתי השם זה רחמים? שיש י' ק' ו' ק', נכון? ופה השם הראשון זה עדנות. את השם השני קוראים אלוקים בשביל לא לעשות פעמיים שם עדנות. אבל זה לא באמת רחום בדין, אבל ככה רש"י מביא פה, רחום בדין. אתה אכילות להראות את עבדך, את גודלך ואת ידך, את ידך החזקה. איפה אתה אכילות להראות את עבדך? בפשט, הפשט הוא שאתה אכילות להראות את עבדך, את גודלך ואת ידך החזקה בכיבוש סיחון ואוג. אז כבר התחלתי לכבוש את ארץ ישראל, אז אולי כבר אפשר להיכנס? זה הפשט. רש"י פה אומר, בדרך דרש, אתה אכילות להראות את עבדך, את גודלך ואת ידך חזקה, אתה לימדת אותי להתחנן, למרות שאני גזרה גזרה. בחטא העגל, כשעם ישראל כבר עמד בפני כיליון, ומשה רבנו כבר רצה להרים ידיים, אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, אתה אני חלי, ואח עליהם, הוא כאילו רמז לו שאתה מחזיק אותי. אתה תופס אותי, אם תבקש אז אני אבטר, אז גם פה אני משתמש בזה. את גודלך ואת ידך החזקה, ואתה יגדל נכוח השם, אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא בחטא העגל. אז ראיתי שאתה יודע להיות גדול, אתה יודע לכבוש את כעסך. אשר מאל בשמיים ובארץ, אשר יעשיך מעשיך וכגבורותיך. אדם רגיל או מלך רגיל, אחרי שהוא גוזר גזרה, אז השרים שלו לא ייתנו לו לוותר. כן? אל תבטל את המילה שלך, אל תשבור את המילה, לך תדע מה זה יעשה. אבל אתה, מי מונע ממך? אברה נא ואראה את הארץ הטובה. אשר בעבר הירדן, ההר הטוב הזה והלבנון, איזה ביטויים של אהבת ארץ ישראל. עוד פעם, הבקשה הזאת, חינון, אברה נא, אני מבקש כאילו בלשון ממש בקשה. ההר הטוב הזה והלבנון, אומרים חז"ל, ההר הטוב זה ירושלים, והלבנון זה בית המקדש. זה נעשה מארזי הלבנון. האמת שהתרגום בדרך כלל הוא פשטן מאוד, אבל פה הוא אומר על הלבנון ובית מקדשה. זה לא אזור לבנון, ממש בית המקדש, כמו ש... חז"ל פה אומרים, כמו שרש"י אומר, ויתעבר אדוני בי למענכם, מה זה ויתעבר? לשון עברה, נכון? עברה וזעם, אנחנו אומרים בהגדה, עברה זה כעס, נתמלא חמה, ויתעבר, ואב הרגז אומר התרגום, ויתעבר אדוני בי למענכם, למענכם זה בגללכם, לא בשבילכם, אלא בגללכם, ויתעבר אדוני בי למענכם ולא שמע אליי, ואומר אדוני אליי רב לך, כן? אל תוסיף, זה כבר ביקשת הרבה פעמים, די. אומרים פה חז"ל, שאני לא הולך לוותר על זה, וזה לא יפה לראות כמה הרב מסרב וכמה התלמיד ככה ממשיך לבקש. זה לא מכובד.
רשי פה אומר אפילו בדרך דש, רב לך, אל תדאג, בשמיים יש לך יותר מארץ ישראל. כן, רואים שמשה רבנו אבל לא קיבל את זה, כן? הוא רוצה את ארץ ישראל. רב לך. אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. עלי ראש הפסגה, כן, להר נבו, וסי עיניך ימה וצפונה ותמנה ומזרחה, וראה ועיניך, כי לא תעבור את הירדן הזה. לא? יש כאלה מתבלבלים פה. לא וראה ועיניך כי לא תעבור. לא תראה שלא תעבור, אלא וראה ועיניך. למה אתה צריך לראות בעיניך? כי זה המקסימום. כי לא תעבור, אתה לא תיכנס באמת, אתה רק תראה. וצו את יהושע וחזקהו ואמצהו להיות מנהיג של עם ישראל, שלא יתרגש מכל המריבות, מכל הכעסים. כי הוא יעבור לפני העם הזה, והוא ינחיל אותם את הארץ אשר תראה. אז הפשט, יהושע ייכנס, לא אתה. אבל חז"ל רומזים פה שמשה רבנו רמז לו, איך להיכנס לארץ ישראל? אתה תלך לפני העם, המנהיגים של עם ישראל זה מנהיגים שלא נמצאים במפקדות מאחורה. אם תלך לפני העם, תנצח, ואם לא, לא תנצח. כן, כמו שהיה שם בעי. בעי הוא שלח 3,000 חיילים, והוא לא הלך איתם, אז הם נפלו. אבל אחרי זה שהוא הלך איתם, הם הצליחו. ונשב בגיא מול בית פאור. גם כאן, בפשט אפשר להגיד שזה סתם זיהוי גיאוגרפי, ונשב בגיא מול בית פאור. אבל חז"ל אומרים, הרבה בפרשה הזאת, בכלל, בספר דברים, רומזים לענייני עבודה זרה. אז הוא אומר, ונשב בגיא מול בית פאור, בית פאור זה עבודה זרה של בנות מדיין, אז הוא מזכיר להם את זה פה ברמז. עכשיו אנחנו מתחילים פה פרק ד', אנחנו עדיין בראשון, אבל מתחיל פה פרק ד', יש פה גם פרשה פתוחה, לפי החלוקה היהודית. ואתה ישראל שמע אל החוקים ולמשפטים. כאילו עד עכשיו היה הרבה תיאורים של כל מיני חטאים שלהם וכו' וכו'. ואתה ישראל, מה הוא רוצה להגיד להם בזה? לאחר שעשיתם הרבה רעות, ועד כדי כך עשיתם רעות שגם לי גרמתם לא להיכנס לארץ, והתחנן אל השם בית אי למור, ואני מתחנן וזה לא עוזר לי. עם כל הרעות שעשיתם עד היום, דעו לכם שאם עכשיו תתנהגו טוב בארץ ישראל, השם יסלח לכם ויהיה איתכם. זה מצד אחד. ומצד שני, תיזהרו לא לעשות עבירות. תראו מה קרה בעקבות העבירות האלה שהיו עד עכשיו. ואתה ישראל שמע אל החוקים ולמשפטים, כאילו למרות כל מה שהיה עד עכשיו וכל מה שתיארתי את כל החטאים, ואתה ישראל שמע אל החוקים ולמשפטים אשר אנחנו יכולים ללמד אתכם לעשות, גם בהמשך הפרשה יגיד להם את החוקים ואת המשפטים, מתחיל מעשרת הדיברות ועובר הלאה. למען תחיו ואתם וירשתם את הארץ אשר אדוני אלוהי אבותיכם נותן לכם. זאת אומרת, אם תשמרו, אתם תירשו ותחיו, ואם לא, אתם תגלו מהארץ, כמו שעוד מעט יגיד. לא תוסיפו על הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם ולא תגרעו ממנו. כן, זה המצווה הידועה של בל תוסיף ובל תגרע. רש"י פה אומר, לא לעשות 5 פרשיות בתפילין במקום 4, לא לעשות 5 ציציות, לא לעשות 5 מינים בלולב. הרמב"ן פה אומר שזה לא רק בתוך מצווה ספציפית לא להוסיף, אלא גם לא להוסיף מצוות בכלל. לא להמציא כל מיני מצוות או לא להוריד מצוות. יניכם הרואות את אשר עשה אדוני בבעל פאור. הם עכשיו נמצאים באזור בעל פאור. נכון לפני שהוא אמר, ונשב בגיא מול בית פאור, ועם ישראל נמצא שם. יניכם הרואות, אתם עדיין יכולים לראות את המקום הזה, להרגיש את האירוע הזה. כי כל האיש אשר הלך אחרי בעל פאור, ישמידו אדוני לך מקרבך, אז תראה מה יקרה לכם. לכן ואתה ישראל שמע לחוקים ולמשפטים, למען תחיו ואתם וירשתם את הארץ. אם תשמרו את המשפטים ואת החוקים ולא תעבדו עבודה זרה, אתם תירשו את הארץ, ואם לא, יקרה לכם מה שקרה בבעל פאור. כי כל האיש אשר הלך אחרי בעל פאור ישמידו אדוני לך מקרבך. לעומת זאת, מי שלא הלך אחרי בעל פאור, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. מה זה הדבקים באשם אלוקיכם? הוא אומר פה התרגום, דדבקתון בדחלת דאשם אלוקיכון. שנדבקתם בעבודת השם, אי אפשר להידבק באשם, כן? התרגום תמיד מרחיק את ההגשמה. כל מקום שאפשר להתבלבל ולחשוב שאפשר להתקרב להשם, כאילו זה איזה משהו, אז הוא תמיד יוסיף מילה. אז כן, ואתם הדבקים, בהשם אלוקיכם, אתם דבקים בעבודת השם, ולא הלכתם אחרי הבעל פאור, חיים כולכם היום, ולכן תלמדו מזה, להידבק בהשם ולחיות בארץ. שני, ראה לימדתי אתכם חוקים ומשפטים כאשר ציווני אדוני אלוהי, כל החוקים שלימדתי אתכם בכל התורה, לעשות כן בקרב הארץ אשר אתם באים שם לרשתה. כל המצוות שציוויתי אתכם זה בשביל לעשות בארץ, מה? מה, אין מצוות שעושים בחוץ לארץ? אז אומרים הפרשנים פה שיש הרבה הרבה מצוות שהן רק בארץ ישראל. ראינו חלה אחרי חטא המרגלים שם, נכון? בפרשת שלח. ונסחים,
וחלק מהקורבנות, והרבה מצוות שתלויות בארץ. חז"ל גם אומרים למה משה נתאבה להיכנס לארץ בגלל המצוות שתלויות בארץ. אז אפשר להגיד שהוא רומז לזה. אבל הרמב"ן פה אומר משהו עמוק, שכל התורה, כל התורה, זה לא קשור למצוות התלויות בארץ, כל המצוות הן תלויות בארץ. כל התורה בעצם שורשה ותכליתה הוא בארץ ישראל. כל הדר בארץ ישראל דומה כמי שיש לו אלוה. לעשות כן בקרב הארץ אשר אתם באים שם לרשתה, ושמרתם ועשיתם, שמרתם אומר רש"י, זה משנה, זה הלימוד, ועשיתם זה עשייה, זה לימוד ועשייה. כי חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים אשר ישמעו את כל החוקים האלה ואמרו, רק עם חכם ונבון הגדול הזה. אם אתם תלמדו את התורה כמו שצריך ותעשו באמת כמו שצריך, כן? אז כולם יגידו איזה חכמים ונבונים אתם, זה יהיה מתאים, זה יהיה ראוי, זה יהיה נכון. כי מי גוי גדול אשר לא אלוהים קרובים אליו? איזה גוי, איזה אומה גדולה כזאת, יגידו הגויים, אשר לא אלוהים קרובים אליו, כאדוני אלוהים בכל קוראינו אליו. הרמב"ן פה אומר, ועוד פרשנים, שכשעם ישראל מקיים את התורה, אז הוא מתנהג מעל הטבע. אין לו מחלות, והוא מצליח בכל דברים. ואז זה לא שהם רואים אותנו נוטלים לולב או שמים ציצית, הם אומרים וואו. הם לא מבינים את זה, גם אנחנו לפעמים לא מבינים את זה. אלא הם יראו מה קורה בעקבות המצוות. עם ישראל חי בצורה ניסית, בצורה מופלאה. ועל זה הם אומרים, כי מי גוי גדול אשר לא אלוהים קרובים אליו, כאדוני אלוהים בכל קוראינו אליו. ומי גוי גדול אשר לא חוקים משפטים צדיקים. מה זה משפטים צדיקים? אמיתיים, נכונים. אומר פה התרגום, דינים קשיטים, מקשות. קשות זה, תבבנו קשות, נכון? אנחנו אומרים, אמת. כי כל התורה הזאת אשר אנוכי נותן לפניכם היום, רק ישמר לך ושמור נפשך מאוד, בין תשכחת את ומשרו עיניך ופני אסור מלבבך, כל ימי חייך ועבודתם לבניך ולבני בניך. לפי רש"י זה הולך אחורה. כלומר, תלמדו, תשננו את המצוות, ואז כולם יגידו, וואו, איזה עם חכם ונבון. רק ישמר לך ושמור נפשך, פן תשכח, ואז לא יגידו שאתה עם חכם ונבון. אתם תעבדו את התורה, ואז תחשבו שוטים. כן, אז מעניין. כאילו אפשר להגיד שאתם לא תשמרו את התורה. לא תשמרו את התורה, אז לא יהיה לכם את עשיית הדשמה שהייתה עם התורה. אם נמשיך את הדרך של הרמב"ן מקודם. אבל אפשר להגיד שמה שרש"י כאן אומר, שכשלא לומדים את התורה כמו שצריך, אז יוצאים, התורה לא מתחברת לחיים טוב. וזה נראה לא טוב, אתם נראים שוטים. כמו שאומרים, חסיד שוטה, יש פעמים דברים שהם מעוותים. אדם חושב שהוא לומד תורה, והוא מאדר את התורה, והוא מדקדק בכל מיני דברים, אבל הוא בדיוק גורם ההפך. אם הוא לא לומד כמו שצריך, והוא לא באמת מדייק בתורה. הוא לא חי את התורה כמו שצריך. כל זה היה רש"י. הרמב"ן אומר שרק ישמר לך ושמור נפשך מאוד בכלל הולך על ההמשך. זה לא הולך על הקודם, כאילו. תזכרו את התורה ותחשבו חכמים, ואם לא, תחשבו טיפשים. לא. רק ישמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך, ופן יסור מלבבך וכל ימיך עבודתם לבניך ובני בניך. יום אשר עמדת לפני אדוני אליך בחורב. מתחיל פה עניין חדש. תשמר לך לא לשכוח את חורב, את הר סיני. את מתן תורה. במור אדוני אליי, הקל לי את העם, ואשמיע את דברי אשר למדון ליראה אותי כל הימים. אשר הם חיים על האדמה ובניהם ילמדון. אומר פורה של עומד פורה של ילמדון וילמדון. ילמדון זה הם בעצמם, קודם כל צריך ללמוד, ואז ילמדון את בניהם. ותקרבון, משה רבנו מתאר פה את מעמד הר סיני עכשיו. תיזהרו לא לשכוח את מעמד הר סיני. מעמד הר סיני זה יסוד מאוד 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 חזק בשביל לקיים את התורה ולזכור אותה לתמיד. ותקרבון ותעמדון תחת ההר. וההר בוער באש עד לב השמיים, כן? חושך ענן וערפל, וידבר אדוני אליכם מתוך האש, כל דברים אתם שומעים ותמונה אינכם רואים זולתי קול. רק שמעתם קול, לא ראיתם שום תמונה, שלא תהיה פה שום הגשמה. ויגד לכם את בריתו אשר ציווה אתכם לעשות עשרת הדברים, ויכתבים על שני לוחות אבנים. עוד מעט נגיד את עשרת הדיברות, כן? ואותי ציווה אדוני בית אלמד אתכם חוקים ומשפטים לעשותכם. רש"י אומר פה שפה רמוז התורה שבעל פה. נתתי לכם את עשרת הדברים ואת התורה שבכתב, ואותי אומר משה ציווה אדוני בית אלמד אתכם חוקים ומשפטים לעשותכם אותם בארץ אשר אתם עוברים שם על הרשתה. זה התורה שבעל פה. ועוד פעם, מה לימדתי אתכם? חוקים ומשפטים לעשותכם אותם בארץ אשר אתם עוברים שם לרשתה. כמו שהרמב"ן אמר קודם, שכל התורה זה בשביל לעשות בארץ. ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. נשמרתם לנפשותיכם, אנחנו חז"ל, מה זה אנחנו? אומרים את זה שזה מצווה להישמר על הגוף. נכון? להיזהר, לא להיכנס לסכנות. אבל הפשט פה, שמירה נפשית מעבודה זרה. ונשמרתם מאוד לנפשותיכם כי לא ראיתם כל תמונה. תזכרו את מעמד הר סיני שראיתם שם קול ולא תמונה, כי לא ראיתם כל תמונה ביום דיברנו עליכם בחורב מתוך האש. ממה אני מפחד? פן תשחיתון ועשיתם לכם פסל תמונת כל סמל. תבנית זכר או נקבה, תבנית, כאילו, תעשו לכם איזה פסל בדמות אישה או איש, תבנית כל בהמה אשר בארץ,
תבנית כל ציפור כנה אשר תאו בשמיים, תבנית כל רומס באדמה, תבנית כל דגה, דג, אשר במים, מתחת לארץ. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מזהיר אותנו לא לעשות פסלים, ופן תישא עיניך השמיימה, כאילו, אולי, לא תעשה פסלים בדמות אדם, חיה, דגים, ופן תישא עיניך השמיים וראית את השמש והריח ואת הכוכבים, כל דבר שמיים, ונדחתה, תטעה, תסתה מהדרך הנכונה, והשתחווית עליהם ועבדתם, אשר חלק אדוני אליך אותם לכל עמים, לכל עמים תחת כל השמיים. את כל כוכבי השמיים האלה, השם חלק לכל העמים, לא לך. עכשיו, מה הכוונה פה? אפשר להגיד שהוא חלק לכל העמים, להעיר. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נתן לך את הירח וכוכבים והשמש בשביל להעיר. תיזהר לו להפוך אותם לעבודה זרה. ואפשר להגיד שהוא חלק אותם לכל העמים לעבוד אותם בעבודה זרה. לא אכפת להם, לא אכפת לקדוש ברוך הוא שהגויים יטעו בעבודה זרה. אבל לכם, חס וחלילה. בסדר? ויש גם פירוש, אשר חלק השם אלוקיך, זה ענייני כוכבים ומזלות. זאת אומרת, השם נתן את הכוכבים והמזלות שהם ישלטו על הגויים. אבל אנחנו, אנחנו רק בסייעת הדשמיים, אנחנו מעל הכוכבים והמזלות וכל הסיפור הזה. ואתכם לקח אדוני והוציא אתכם מכור הברזל ממצרים להיות לו לעם חלק היום הזה, בניגוד לגויים שהם עובדים כוכבים ומזלות, או שהם תחת השגחת הכוכבים ומזלות, כמו שאיבן עזרא אמר. ואדוני התענף בי על דבריכם. משה רבנו לא יומן, חוזר עוד פעם להדגיש את זה. כן, התמלא רוגז. וישבה לבלתי עוברי את הירדן ולבלתי בוא אל הארץ הטובה אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה. כי אנוכי מת בארץ הזאת, אינני עובר את הירדן, ואתם עוברים וירשתם את הארץ הטובה הזאת. אז מה הוא מדגיש את זה עוד פעם? אז פעם קודמת הוא הדגיש את זה כחלק מהחטאים שלהם. תראו כמה חטאתם וכמה פשעתם, ואפילו בגללכם אני לא נכנסתי לארץ. אז עכשיו תשמרו לעשות דברים טובים, ואל תחזרו על הדברים הרעים שכבר עשיתם, נכון? למה הוא אומר להם את זה פה? פה הוא מזכיר את זה טכנית. למה אני מזהיר אתכם עכשיו כל כך הרבה אזהרות פה בעבר הירדן? כי אני לא נכנס אתכם לארץ, אני לא יוכל להזהיר אתכם שם. זה כמו אבא שנפרד מהבן שלו, ואומר לו כל מיני כללים. אני לא אהיה איתך, אני לא יוכל להזהיר אותך. ואתם עוברים וירשתם את הארץ הטובה הזאת. לכן, ישמרו לכם, פן תשכחו את ברית אדוני אלוהיכם, אשר קראתי לכם, ועשיתם לכם פסל, תמונת קול אשר ציווך אדוני אלוהיך. זה דורש הסבר. ישמרו לכם, פן תשכחו את ברית אדוני אלוהיכם, אשר קראתי לכם, ועשיתם לכם פסל, תמונת קול אשר ציווך השם אלוקיך. השם לוקח צבחה לעשות פסל? לא, כמובן שמה הפירוש פה? ישמרו לכם פן תשכחו את ברית אדוני אלוהיכם, אשר קראתי לכם ועשיתם לכם פסל תמונת קול, אשר צבחה השם לוקח לא לעשות, אומר פה רשי. נכון? כי אדוני אלוהיך אש אוכלהו אל קנה. עד עכשיו הוא מזהיר אותם למה לא לעשות. עכשיו הוא, זה גם מפחיד. השם הוא אל קנה, הוא אש אוכלה, הוא מקנה למי שעובד עבודה זרה. זה החטא הכי חמור. מקנה, לנקום. כי תוליד בנים ובני בנים, קריאה שקראנו ממש לא מזמן, בתשעה באב, כי תוליד בנים ובני בנים, ונושנתן בארץ, תהיו כבר ותיקים, יש בצבא מושג כזה של ותיק, נכון? אתם מרגישים כבר טוב, הכל בסדר, אדם חדש, הוא מתרגש, הוא רוצה לשמור את מה שמשה ציווה אותו, אבל פה כבר תוליד בנים, בני בנים, אתה כבר סבא, ונושנתם בארץ. איך התרגום פה אומר? תתעתקון, מלשון עתיק. אתם כבר עתיקים. וישחתם ועשיתם פסל תמונת קול ועשיתם הרע בעיני אדוני, לא יוכל להכעיסו. העידות ייבחם היום את השמיים ואת הארץ וכו', כי אבות עובדון מהר. בסדר? אז הקדוש משה רבנו מזהיר אותנו שאם נעבוד עבודה זרה, השם יגלה אותנו מהארץ. והפרשנים פה אומרים, לא כתוב אם תוליד בנים ובני בנים או משהו כזה. כתוב כי תוליד, כשה. משה רבנו רומז פה שמה, כשזה הולך לקרות, הוא אומר את זה קצת בעזרה, אבל עזרה נבואית. בסדר? העידות היא בכם היום. זה קצת, יש פה איזה מין סוג של נבואה. יש פה מעניין ברשי, שחזל אומרים, שעם ישראל ישה בארץ כמניין ונושנתם. כמה זה נושנתם? 852. ובעצם, אם היינו נושנתם, אז לא היינו חוזרים לארץ חלילה. אבל בגלל זה הקדוש ברוך הוא הקדים לנו את הרעה בשנתיים, ואז חזרנו לארץ. החישובים של כמה שנים הם היו, זה הולך לפי הבניין של שלמה, בניין בית המקדש, כתוב שם, ויהי ב-400 שנה ו-40 שנה, לפי זה מחשבים כמה זמן עבר עד שהם גלו. כי תוליד בנים ובני בנים ונושנתן בארץ וישחתם ועשתם פסל תמונת קול ועשתם הרע בנוי לא יכול להכיסו. העידות היא בכם היום את השמיים ואת הארץ. למה הוא מעיד בנו את השמיים ואת הארץ? כי הם עומדים וקיימים. יש כאלה אומרים שהוא מעיד לנו את השמיים ואת הארץ, הכוונה שהשמיים לא ייתנו מטר, והארץ לא תיתן את יבולה, כמו שאומר לנו בבעיה עם שמוע.
כי אבות עובדון מהר מעל הארץ אשר מוברים את הרדן שם על רשתה, לא תאריכו ימים אלה, כי שמת תשמדון, והפיץ אדוני אתכם בעמים ונשארתם איתם מספר בגויים אשר ינהג את אדוני אתכם שמה. מזכיר קצת את הכללות, נכון שיש לנו בפרשת בחוקותיי בספר ויקרא, ובפרשת כתבו בספר דברים. והפיץ אדוני אתכם בעמים ונשארתם איתם מספר בגויים אשר ינהג אתכם שמה, ועבדתם שם אלוהים מעשה ידי אדם, עץ ואבן אשר לא יראון ולא ישמעון ולא יאכלון ולא ירחון. מה זה ועבדתם שם? מי אמר שכשנהיה בחוץ לארץ בגלות נעבוד עבודה זרה? אז אפשר להגיד בפשט, טוב, קודם כל רש"י אומר שנעבוד את עובדיהם. זאת אומרת, אין מה לעשות, בגלות אנחנו נמכרים לעבדים, והעבד הוא עבד לאדם שעובד עבודה זרה, אז הוא כאילו עובד את העבודה זרה, או שהוא נמכר להיות משמש בבית עבודה זרה. זה מה שהתרגום פה אומר, ותפלחון תמן לעממי הפלחי עבודה זרה. אתם תעבדו לעמים שעומם עובדי עבודה זרה. אז זה הפשט. הרמב"ן פה מביא דבר עמוק, מה שהוא חוזר עליו כל הזמן עם עניין ארץ ישראל, שארץ ישראל זה העיקר ופה זה התורה, ומי שבחול דומה כי מי שאין לו אליה, אומר הרמב"ן שעצם זה שעם ישראל בחול זה כמו לעבוד עבודה זרה. כל מה שעושים שם זה תחת ממשלת עבודת כוכבים ומזלות של המאה אומות העולם. וביקשת משם את אדוני אלוהיך ומצאת, כי תדרשנו בכל לבבך ובכל נפשך. מתי תמצא את השם בחזרה בתשובה, שתחזור בתשובה? רק שתבקש את זה בכל לבבך ובכל נפשך. בצר לך, ומצאוך כל הדברים האלה. באחרית הימים, כן? זה חזרה בתשובה שבאה בעקבות. אולי זה שתי אופציות. וביקשת משם את הלקחה, כי דרשנו בכל לבבך ובכל נפשך. זה אפילו בקטע במצב טוב. או בצר לך, ומצאוך כל הדברים האלה באחרית הימים, ושבתה. זאת אומרת שזה יבוא מתוך מצוקה. ושבתה עד אדוני אלוהיך ושמתה בקולו. כן, גם בפרשת ניצבים. יש פה את החזרה בתשובה הזאת שבאה מתוך כאב, מתוך הגלות. כי אל רחום אדוני אלוהיך לא ירפך ולא ישחיתך כשתחזור בתשובה. ולא ישכח את ברית אבותיך אשר נשבע להם. כי שאלנה לימים ראשונים. מה זה שאלנה לימים ראשונים? תשאל אחורה בהיסטוריה. אתה לא שואל את הימים, אומר פה רש"י. כי שאלנה לימים, על הימים הראשונים. תשאל מה היה פעם. בסדר? למן היום אשר ברא אלוהים אדם על הארץ, ומקצה השמיים ועד קצה השמיים. תשאל אחורה בהיסטוריה מאז שנברא אדם, ותשאל לא רק אחורה באדם, אלא על כל קצוות תבל תשאל את השאלה הזאת, כן? אולי יש מקום אחד שיודעים יותר טוב, תשאל את כולם. הנייה כדבר הגדול הזה? רש"י אומר פה שכל האיים האלה, הנייה, הנשמע, השם העם, הכל זה בלשון תמיעה. כן? האם היה כדבר הזה? הנהיה כדבר הגדול הזה? או הנשמע כמוהו? מה? איזה דבר גדול שלא היה כמוהו ולא נשמע כמוהו? השמע עם כל אלוהים מדבר מתוך האש כאשר שמעת אתה ויחי? פה אני חייב להגיד את הספר דברים הוא ספר כזה שנאומים, נאום כזה, ארוך, אתה לא יודע, צריך תמיד להבין על מה זה בדיוק הולך. אז כל ההקדמה הזאת תשאל אם היה דבר כזה שהשם נגלה ונתן תורה כמו שהוא נתן לעם ישראל. לא היה דבר כזה בהיסטוריה. ולכן מאוד חמור לעבוד עבודה זרה. אחרי זה בהמשך יגיד, אז איך אתה יכול לעבוד עבודה זרה? אם השם לא היה נגלה אליך, סתם היום צווים אותך את זה, הזקנים שלך או לא יודע מה, בסדר. אבל פה השם נגלה אליך בכבודו ובעצמו, ולא היה דבר כזה ממות עולם. אז איך אתה יכול לעבוד עבודה זרה? השמע עם כל אלוהים מדבר מתוך האש כאשר שמעת אתה ויחי? היה עם שנשאר חי אחרי שהשם דיבר איתו, הגיע לדרגת נבואה? או הניסה אלוהים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי? הניסה זה מלשון ניסים. האם הקדוש ברוך הוא עשה לעוד עם ניסים כאלה? שהוא הוציא אותך ממצרים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי במסות, מסות זה עוד פעם ניסים, באותות, במופתים, במלחמה. זה בחינות שונות של המכות שהיו במצרים. מלחמה זה היה בים, אומר רש"י. וביד חזקה וביזרוע נטויה ומוראים גדולים. ככל אשר עשה לכם אדוני לכם במצרים לעיניך? אתה הורית על הדעת כי אדוני אלוהים אין עוד מלבדו. זה לא שסיפרו לך על זה, ציוו אותך, נתנו לך שיעורי אמונה. אתה הורית על הדעת, יראו לך את זה. במסות רש"י אומר פה שזה לא ניסים, כמו שאמרתי. התרגום אומר שזה ניסים. גם הניסה וגם במסות זה ניסים. רש"י אומר במסות זה בניסיונות. מה שמשה רבנו אמר לפרעה, התפאר עליי. וכולי. אתה הוראת לדעת, התחזית. כאילו ממש השם יראה לך, רש"י פה אומר בדרש, הוא קרא להם את כל הרקיעים למעלה, למטה. ראו את כל העולם, היה להם ברור לגמרי. אתה הוראת לדעת כי אדוני אלוהים אין עוד מלבדו.
מן השמיים ישמיעך את קולו ליסרקה. מה זה ליסרקה? אומר התרגום לאלפותך, ללמד אותך. כן? אפשר להגיד שזה מלשון מוסר. מן השמיים ישמיעך את קולו ליסרקה, לתת לך מוסר. ועל הארץ ערכה את אישו הגדולה, ודבריו שמעת מתוך האש. ותחת כאב את אבותיך, ויבחר בזרוח ויצחה מבפניו בכוחו הגדול ממצרים. אז הוא פתח לך את כל השמיים, עשה לך ניסים, הוציא אותך ממצרים. למה הוא עשה לך את זה? להוריש גויים גדולים ועצומים ממך, מפניך. רש"י אומר פה שהמפניך הזה הוא לא במקום הנכון שלו. להוריש מפניך, להוריש גויים גדולים ועצומים ממך מפניך, זה להוריש מפניך גויים גדולים ועצומים. להביאך, לתת לך את ארצם נחלה, כיום הזה. מה זה כיום הזה? הוא עוד לא נתן לך את הארץ נחלה, אלא הוא התחיל לתת לך נחלה. איפה? בנחלת 2.5 השבטים, ארץ סיחון ואוג, כמו שאתה כבר רואה שהוא נתן לך. וידעת היום, והשבותה אל לבביך, תפנים את זה. כי אדוני הוא האלוהים בשמיים מעל וארץ מתחת, אין עוד, ושמרת את חוקיו ותורתיו, אשר אנוכי מצווך, אשר יתב לך ולבניך אחרי, למען תאריך ימים על האדמה, אשר אדוני אלוהיך נותן לך כל הימים. כן? אז כל הקטע האחרון, הוא אומר להם, תראו כמה ניסים הוא עשה לכם, איך הוא הראה לך את זה. אז איך אתה יכול שלא לעבוד אותו? לכן תשמור את חוקיו, את מצוותיו, למען תאריך ימים על האדמה, כמו שאמרנו קודם, כי אם לא תשמור את מצוותיו, לא תאריך ימים על האדמה. העידות ייבחם היום, כי אבות עובדון מהר, כמו שאמרנו קודם. שלישי, אז יבדיל משה שלוש ערים בעבר ירדן, מזרחה, שמש. דיברנו על זה בפרשת מסעי, נכון? בספר במדבר, שהקדוש ברוך הוא ציווה אותו להבדיל שלוש ערים בעבר ירדן המזרחי, שלוש ערים בעבר ירדן המערבי. אז משה רבנו עושה את המצווה עליו. אז כשהוא כבש את 2.5 השבטים, אז יבדיל משה שלוש ערים בעבר ירדן מזרחה שמש, לנוס שם הרוצח. מעניין, אבן עזרא אומר אז יבדיל. כל הפרשנים פה מסתבכים. עוד שנייה, רש"י אמר, משה אמר להם דברי מוסר עד כאן. עוד שנייה הוא ממשיך להגיד להם את כל דברי הברית, שמע ישראל את החוקים ואת המשפטים פה ברביעי, ובאמצע נכנס פה ההפרשה וההבדלה של ערי המקלט בעבר ירדן המזרחי. מה הקשר? אז אבן עזרא אומר, אז כשהוא הבדיל משה שלוש ערים, הוא אמר להם את המצוות, ויקרא משה לכל ישראל, ואומר להם, שמע ישראל את החוקים ואת המשפטים, בסדר? זה הולך כאילו קדימה, לא אחורה. אפשר להגיד שאם נלך עם אבן עזרא, שזה כאילו הקדמה למה שהוא הולך לצוות אותם, אפשר להגיד שלפני שהוא מצווה אותם כל מיני מצוות לעשות בארץ, אז הוא מראה להם שהוא עושה את המצוות שהשם ציווה אותו. להילחם, נכון הוא אומר, לך למלחמת מדיין, ואז הוא הולך למלחמת מדיין, כובש את סיחון ואוג, עכשיו הוא מפריש תארים, הוא עושה את מה שמצווה עליו, ואז הוא כביכול יכול להגיד לעם ישראל, גם אתם תעשו את מה שמצווה עליכם. אז יבדיל משה שלוש ערים בעבר ירדן מזרחה שם, שחז"ל אומרים שכל עוד לא הופרשו אלה בעבר ירדן המערבי, שעם ישראל נכנס לארץ, בספר יהושע, גם אלה לא קלטו. הם עוד לא עבדו כערי מקלט, הם רק היו שם כהכנה. לנו שם הרוצח אשר ירצח את רעהו בבלי דעת, והוא לא שונא לו מתמול שלשום. ונס אל אחת מן הערים האל וחי. איזה ערים? את בצר במדבר בארץ המישור לראובני. ראובן היה בעבר ירדן המזרחי הכי דרומה. והעיר שאותה נותן לעיר מקלט זה בצר. ואת רמות בגלעד לגדי. גד זה באמצע, בערי גלעד. ואת גולן בבשן למנשי. העיר שנקראת גולן, כמו כל האזור שאנחנו קוראים לו היום, גולן. אז זה בצר, רמות וגולן. אם הולכים מהצפון לדרום, גולן, רמות ובצר, זה ראשי תיבות גרב. סתם לזכור. ככה אני זוכר את זה. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל. מה זה וזאת התורה? הפרשת ערי המקלט? לא. הפסוק הזה פותח את הקטע הבא. מה שכתוב פה ברביעי, ויקרא משה לכל ישראל, ואמר להם שמע ישראל לחוקים ולמשפטים, אז וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל. אלה העדות והחוקים והמשפטים אשר דיבר משה בני ישראל בצאתם ממצרים. אלה העדות והחוקים והמשפטים. זה לא כל המצוות שהוא מצווה אותם עכשיו פה בספר דברים, משנה תורה, זה לא דברים חדשים. הדברים שהוא ציווה אותם באוהל מועד, כשהם יצאו ממצרים, אותם חוקים ומשפטים אשר דיבר משה בני ישראל בצאתם ממצרים, אותם הוא מצווה להם עכשיו בערבות מואב, בעבר הירדן, בגיא, מול בית פאור, בארץ סיחון, מלך האמורי, שיושב בחשבון אשר קם משה בני ישראל בצאתם מצרים. כן, עכשיו הוא הולך לצוות אותם פה, במקום הזה, והרשו את ארצו ואת ארץ ומגיע לחרשן שני מלכי האמורי, אשר בעבר הירדן מזרח שמש, מהעורר אשר אספת נחל ארנון, והדר סיון וחרמון, וכל הערבה, הר סיון זה עוד שם, זה כבר השם הרביעי לחרמון, נכון? וכל הערבה עבר הירדן מזרחה, ועד ים הערבה תחת אשדות הפסגה. ים הערבה זה ים
המלך. רביעי. ויקרא משה אל כל ישראל ואומר עליהם, שמע ישראל את החוקים ואת המשפטים. מפה ספר דברים מתחיל ממש עם חזרה על הרבה הרבה מצוות, ובאמצע עוד כל מיני דברי מוסר. אבל עד כאן זה היה דברי תוכחה, סיפור של מה היה, וכן, כמה השם ריחם עליכם למרות כל החטאים שלכם, ובגלל זה תיזהרו לא לעבוד עבודה זרה ולשמור מצוות פה בארץ, ועכשיו מתחיל להגיד להם את המצוות. זה פרק ה' פה, רביעי, זה ממש נקודה חשובה. ויקרא משה אל כל ישראל ואומר עליהם, שמע ישראל, את החוקים ואת המשפטים אשר אנוכי דובר בזניכם היום, ולמדתם אותם ושמרתם לעשותם. אדוני אלינו קראת עמנו ברית בחורב. לא את אבותינו קראת אדוני את הברית הזאת. מה זה לא את אבותינו? כן את אבותינו. אז אומר פה רשי, לא את אבותינו לבד קראת אדוני את הברית הזאת. כי איתנו, אנחנו אלה פה היום, כולנו חיים. זה לא איזה ברית היסטורית שהייתה פעם ונגמרה. לא רק את אבותינו קראת הברית, הוא קראת אבותינו בשביל העתיד. פנים בפנים דיבר אדוני עמכם, בער מתוך האש, אנוכי עומד בין אדוני וניכם בית ההיא, להגיד לכם את דבר אדוני, כי הראתם מפני האש ולא עליתם בער לאמור. עכשיו פה מתחיל עשרת הדיברות. אז עוד פעם, פנים בפנים דיבר אדוני עמכם, בער מתוך האש, זאת אומרת, הוא דיבר איתכם ישירות, וזה שאני עמדתי ביניכם ובין השם, זה כי אתם יראתם מהער. אמרתי לכם, מתרחק מהער ולא לגעת, אז אתם התרחקתם, אז לא יכולתם לשמוע את דבר השם. בסדר, זה ככה הפרשנים הפשטנים פה אומרים. אנוכי עומד בין אדוני וניכם בית ההיא להגיד לכם את דבר אדוני, כי הראתם מפני האש ולא עליתם בער לאמור. לא יכולתם לשמוע, כי הלכתם רחוק, כי פחדתם מהער. אבל זה באמת היה פנים בפנים. אחרי זה אנחנו נראה, שהם, אחרי עשרת הדיברות פה, שהם לא שמעו מהשם כי הם פחדו. בסדר? אבל עדיין, הם פחדו, אבל השם רצה לדבר איתכם, אז הוא כאילו דיבר איתכם, רק זה היה דרכי. אנוכי אדוני אלוהיך אשר הוצאתי לך מארץ מצרים בית עבדים, כן, אנוכי זה מצוות האמונה בהשם, זה הדיבר הראשון. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, זה הדיבר השני. הוא ממשיך. לא תעשה לך פסל כל תמונה שבשמיים מעל, ואשר בארץ מתחת, כמו שהוא אמר פה בתחילת הפרשה, ואשר במים מתחת לארץ, לא שתחווה להם ולא תעובדם, כי אנוכי אדוני אלוהיך אל קנה, כמו שאמרנו, פוקד עוון אבות על בנים, ועל שלישים ועל ירביים לשונאי. הקדוש ברוך הוא, עד ארבעה דורות, פוקד עוון של חטאים, של עבודה זרה. לעומת זאת, ועושה חסד לאלפים, לאוהביי ולשומרי מצוותיי. אלפים זה 2,000, זה פי 500, מרובה מידה טובה פי 500. ועושה חסד לאלפים, לאוהביי ולשומרי מצוותיי. רש"י פה מביא שפעם אחת כתוב לאלף דור, ופעם אחת כתוב לאלפים. אז זה ההבדל בין עושים מאהבה לעושים מיראה. פה, לאלפים לאוהביי. שומרי מצוותיי זה מיראה. פה האלפים קרוב לאוהביי. כשעושים מאהבה זה אלפים. כשעושים מיראה זה לאלף דור. בסדר? לא תישא את שם אדוני אלוהיך, דיבר שלישי. לא תישא את שם אדוני אלוהיך לשווא, כי לא ינקה אדוני את אשר יישא את שמו. לשווא. כן, זה אדם שנושא את שם השם לשווא. שמור את יום השבת לקדשו. בדיברות הראשונות כתוב זכור. אומרים חז"ל שמור וזכור. זה עשה, זכור זה עשה, שמור זה לא תעשה, והם שניהם בדיבור אחד נאמרו, כן, מה שאנחנו לא יכולים לתפוס. שמור את יום השבת לקדשו, כאשר ציווך אדוני אלוהיך, איפה ציווך? במרה. שבת הם כבר צוו במרה, ששת ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך, ויום השביעי שבת לאדוניך, לא תעשה חמך תבואינך וביתך, עבדך ובהמתך ושורך וחמורך, וחמורך וכל בהמתך, וגרך שבשרך למען ינוח, עבדך ובהמתך כמוך. כן, יש איסור על עשיית מלאכה עם הבהמה, מלמען ינוח. וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים, ויציאך אדוני אליך משם ביד חזקה וזו נטויה, על כן ציווך אדוני אליך לעשות את יום השבת. אז רש"י אומר פה שהוא פדה אותך על מנת שתהיה לא עבד. אל תהיה עבד למצרים, תהיה עבד להשם, ועבד השם הוא לבדו חופשי. ובפשט אפשר להגיד פה שמי שעובד כל השבוע הוא עבד. אז יום אחד אתה צריך לשמור להשם, לא להיות עבד. כבד את אביך ואת אמך כאשר ציווך אדוני אליך. אומרים שגם כבד את אביך ואת אמך, השם ציווה במראה. למען יאריכון ימיך ולמען יתבלח על אדמה אשר אדוני אלוהיך נותן לך. לא תרצח, לא תנאף, לא תרצח ולא תנאף ולא תגנוב ולא תענה ורעך את שווא. כן, להעיד עדות. שקר ולא תחמוד אשת רעך, זה הדיבר האחרון, לא לחמוד. ולא תתאווה, שזה הלב שלא תחמוד. לא תחמוד אשת רעך ולא תתאווה. לא תתאווה זה גם לחמוד. התרגום פה אומר לו תירוג. ולא תתאווה בית רעך, שדהו ועבדו ועמתו שורו וחמורו וכל אשר לרעך, חמישי. את הדברים האלה דיבר אדוני אל כל קהלכם, בהר, כל עשרת הדיברות, מתוך האש הענן והערפל, כל גדול ולא יסף. אז על הלא יסף הזה יש תמיד בתורה שני פירושים. התרגום פה אומר, כל גדול ולא פסק.
ולא יסב זה לא ולא אוסיף, אלא הפוך, ולא הפסיק. בניגוד לאדם, כשהוא אומר משהו בקול, אז הוא לאט לאט נחלש. פה הכל הולך וחזק, הוא לא הפסיק. ויש פרשנים שאומרים, ההפך. שזה היה קול גדול, והוא לא יסף עוד בהיסטוריה, לא היה עוד דבר כזה. יש כאלה אפילו שאומרים, שהוא רצה להמשיך את כל התורה ככה, אבל אתם לא רציתם, כמו שעוד מעט נגיד, נכון? עם ישראל בא למשה ואומר לו, לא, דבר איתנו אתה ונשמע, ואל דבר נו אלוקים, פן עמות. לכן הוא לא יסף. לפי הפירוש שלא יסף זה לא המשיך, אז הבחינה הזאת של קול גדול של הקדוש ברוך הוא שמדבר היה רק בעשרת הדיברות, והוא לא המשיך לדבר לעם ישראל, רק דרך משה. ויכתבם על שני לוחות אבנים והייתם אליי, ויהי כשומעכם את כל, את הכל מתוך החושך והער בוער באש, ותקרבו נא לכל ראשי שבטיכם וזקניכם. זה רש"י במקום אחר אומר שזו הייתה קרבה טובה. בסדר? לא כמו הקרבה של המרגלים, שהם בערבוביה, פה זקניכם, לפי הסדר, זקנים קודם, ילדים אחר כך. ותאמרו, הנראינו אדוני אלוהינו את כבודו ואת גודלו, ואת כולו שמענו מתוך האש היום הזה, ראינו כי דבר אלוהים את האדם וחי. הבנו את העיקרון, כן? זה היה משהו, הנה, השם אלוקים דיבר איתנו וחי, הבנו את הרעיון, אבל לא יהיה עוד פעם נס כזה. ואתה למה נמות? כי תאכלנו האש הגדולה הזאת. אם יוספים אנחנו לשמוע, אם מוסיפים, כן, אם יהיה עוד פעם, לשמוע את כל אדוני אלוהינו עוד ומתנו, מי אמר שלנו עוד פעם נס כזה? כי מי כל בשר אשר שמע כל אלוהים חיים ידבר מתוך האש כמונו ויחי. קרב אתה ושמע את כל אשר יאמר אדוני אלוהינו, ואת תדבר אלינו כל אשר דבר אדוני אלוהינו אליך ושמענו ועשינו. אז אומרים חז"ל, ואת תדבר אלינו, שהוא פתאום מדבר, כאילו, אומר מה העם אמר עליו, אבל כאילו, שעם ישראל קורא לו כנקבה, נכון? וזה תשש כוחו כנקבה. זאת אומרת שהוא קצת כעס על זה. הוא אומר, מה אתם רוצים אותי? הייתם צריכים לשמוע את השם, כאילו, משה מתמרמר עליהם. אבל לעומת זאת, יש פה דבר מעניין, כי משה כאילו אומר להם, זה לא בסדר שלא רציתם לשמוע מהשם. הנה, איך רש"י אומר פה, וכי לא היה יפה לכם ללמוד מפי הגבורה? במקום כאילו ללמוד ממני? אבל מה השם עונה לו? וישמע אדוני את כל דבריכם, בדברכם אליי, ואומר אדוני אליי, שמעתי את כל דברי העם הזה, אשר דיברו אליך, היטיבו כל אשר דיברו. למה זה היטיבו? שרבן אמר, זה לא טוב. מה, השם לא רוצה להשמיע להם ישירות? אז הרמב"ן פה אומר שהיה פה זה כאילו, כן, כביכול איזה אי-הבנה. השם רצה להגיד להם את כל עשרת הדיברות רק, ולא רצה את כל התורה. משה רבנו חושב שהשם רוצה להגיד להם מה? משה בנבטנותו, הוא גם אומר את זה לאלדד ומידד, נכון? שמתנבאים בחנה, מה הוא אומר? ומי ייתן כל עם השם נביאים? אז משה רבנו בנבטנותו חושב שכל התורה הולכת להינתן ככה, לעם ישראל, ולא צריך אותו בכלל. והשם אומר לו, היטיבו כל אשר דיברו, אני רציתי להגיד להם רק את עשרת הדיברות. וזה שהם אמרו לי, תעצור, זה מצוין, אני בכל מקרה התכוונתי לעצור. בסדר? עם ישראל והקדוש ברוך הוא כיוונו לאותו דבר, ומשה כאילו כביכול לא הבין. שמעתי את כל דברי העם הזה אשר דיברו אליך, היטיבו כל אשר דיברו. מי ייתן והלב הפעם זה להם? זאת אומרת, הלב הזה שלהם שאומר, די, לא רוצים יותר, זה לא לב של רפיון, אלא זה יראת שמיים. מי ייתן והלב הפעם זה להם ליראה אותי ולשמור את כל מצווה כל הימים למען ניתב להם ולבניהם לעולם. לכם אור להם, שובו לכם לעוליכם. זה באמת מה שהתכוונתי. אתם צריכים לשמוע רק את עשרת הדיברות. האמת שרש"י בעשרת הדיברות בספר שמות אומר שהם שמעו רק את שתי הדיברות הראשונות, אנוכי ולא יהיה לך, ככה חז"ל אומרים. אבל לפי הרמב"ן שאמרתי עכשיו, הם שמעו את כל עשרת הדיברות, ורק את שאר התורה הם לא שמעו. לכם אור להם, שובו לכם לעוליכם. ואתה פה עמוד עמדי, ואדברה עליך את כל המצווה והחוקים והמשפטים אשר אתם יודעים ועשו בארץ, אשר אנוכי נותן לכם לרשתה. פעם שלישית, ועשו בארץ, כמו שהרמב"ן אמר, התורה מטרתה היא בארץ. ושמרתם לעשות כאשר ציווה אדוני אלוהיכם אתכם, לא תסור ימין ושמאל. בכל הדרך אשר ציווה אדוני אלוהיכם אתכם, תלכו למען תכנון וטוב לכם וערכתם ימים בארץ אשר תירשון. עוד פעם בארץ. וזאת המצווה, החוקים והמשפטים אשר ציווה אדוני אלוהיכם ללמד אתכם לעשות בארץ אשר אתם, עוד פעם בארץ. זה הדגשה. בארץ אשר אתם עוברים שמה לרשתה, למען תראה את אדוני אלוהיך לשמור את כל חוקותיו ומצוותיו אשר אנוכי מצווך, אתה ובנך ובן בנך, כל ימי חייך. ולמען יאריכון ימיך, ושמעתה ישראל, ושמרת לעשות אשר יטב לך, כאילו למען אשר יטב לך, ואשר תרבון מאוד, כאשר דיבר אדוני על אבותיך, לך ארץ זבת חלב ודבש. יהיה לך טוב אם תשמור את התורה, תהיה בארץ, תפרה ותרבה, כמו שכתוב בברכות, נכון? שישי. אנחנו מגיעים לפרשייה הכי מפורסמת בתורה אולי. פרשת שמע ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אומר פה רש"י, שמע ישראל, השם שהוא היום רק אלוקינו, כי האומות לא מכירים בו, כן? הוא עתיד להיות השם אחד.
זאת אומרת, לעתיד לבוא, כל העולם יכיר, גם עובדי עבודה זרה וכל העולם יכירו, שהשם הוא אחד. יש פה כאלה שאומרים, שמה, הרס"ג אומר, כמדומני שמה, זה לא תפנים, אלא אומר שמה, תבין. שמה זה כאילו, טוב, האמת שזה מה שאפשר להגיד שזה פשט. מה זה שמה ישראל? מה, תשמע את זה באוזניים? שמה זה, תפנים את המסר שהשם שהוא לוקן, הוא יהפוך להיות השם אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך. כן, עם כל הלב. שלא יהיה לך פניות. חז"ל אומרים, משני יצריך, אפילו ביצר הרע. נכון? אבל פשט אפשר להגיד, כן, כל הלב. לפעמים אנחנו אוהבים מישהו, אבל לא בדיוק, וקצת פה וקצת שם. לא, בכל הלב. זה שאיפה. ובכל נפשך, זאת אומרת, אפילו נוטלת נפשך, ובכל מאודיך. מה זה בכל מאודיך? אומר התרגום, בכל נכסיך. חז"ל אומרים, בכל מידה ומידה שמודדך, גם על הרעה תודה לו. ויש כאלה שאומרים, בכל מאודיך, מאוד מאוד. המילה מאודיך זה כמו מאוד. תאהב אותו, מאוד מאוד. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצוויך היום, על לבביך. אשר אנוכי מצוויך היום, אומר פורשי, שהדברים יהיו כל יום כחדשים. היום, כאילו היום לימדתי אותך את זה. ושיננתם לבניך, שהדברים יהיו מחודדים, כמו חץ שנון. כן? לשנן זה שיהיה מחודד. ושיננתם לבניך ודיברת בם. איך ושיננתם לבניך? על ידי זה שדיברת בם, בשבטך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך. כמובן חז"ל למדו מפה את זמן קריאת שמע. אומר פה רש"י, לא מתי שתשכב, מתי שתקום. אדם ישכב ביום, יקום בלילה, לא יודע מה. לא, בזמן שכיבה וזמן קימה, נורמלי. וקשרתם לאות על ידיך, את התפילין, והיו לתוטפות בין עיניך. תרגום פה אומר, ותקטרנון לאות על ידיך, ויהיו לתפילין. את המילה לתוטפות הוא מתרגם תפילין. אומרים חז"ל תוטפות, שזה ארבע פרשיות. תת, פת. וכתבתם, חוץ מהתפילין, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. לא צריך כמה מזוזות על משקוף אחד, מספיק כתוב מזוזת. אז מזוזות ביתך ובשעריך. מעניין, רש"י אומר פה מזוזת כתיב, כאילו זה כתיב חסר, אצלנו כתוב כתיב מלא. מעניין. כן, גם ברש"י כתוב כאילו הוו... מם זין וו זין תף. אצלנו כתוב מם זין זין וו תף. מעניין, כנראה שלרש"י היה פה איזשהו גרסה שונה. והיה כביא אחד אדוני אליך אל הארץ אשר נשבע לאבותיך לאברהם יצחק וליעקב לתת לך ערים גדולות וטובות אשר לא בנית. עכשיו, אחרי שהוא ציווה אותנו את כל עשרת הדיברות ומצוות, הוא חוזר עוד פעם לדברי מוסר. ובתים, למה אני כל כך חושש שאתם נכנסים לארץ ונושנתם בארץ וכו' וכו'. ובתים מלאים כל טוב אשר לא מילאת, ובורות חצובים אשר לא חצבת, כרמים וזיתים אשר לא נתת, ואכלת וסבעת. כשאדם שבע וטוב לו, הוא יכול להודות להשם מצד אחד, מצד שני הוא גם יכול לשכוח ולהגיד כוחי ועוצם ידי. ישמר לך פן תשכח את אדוני אליך אשר הוציאך מארץ מצרים בית עבדים. את אדוני אלוהיך תירא, ואותו תעבוד, ובשמו תשבע. אפשר להגיד שזה שלוש מצוות שונות. תירא את השם, תעבוד אותו, בשמו תשבע. חז"ל אומרים, רק אם אתה ירא את השם ועובד אותו, אז יש לך זכות להישבע בשמו. לא תלכו אחרי אלוהים אחרים מאלוהי עמים אשר סביבותיכם. מה, וכי אם זה לא סביבותיכם, מותר לכם לעבוד את האלוהים האחרים? לא, אבל אני חושש מאלה שסביבותיכם, שאתם אחריהם חס וחלילה תפנו. כי אל קנה אדוני אלוהיך בקרבך, כמו שראינו קודם. פן יחרף אדוני אלוהיך בך וישמידך מעל פני האדמה. לא תנסו את אדוני אלוהיכם כאשר ניסיתם במסע. אומר פה רש"י, כשהם יצאו מצרים וניסו אותו במים, הם אמרו, יש השם בקרבנו עם עין. כאילו הם התלבטו, יש השם איתנו, לא, בוא נראה. הרמב"ן פה מסביר שיש בחינה כזאת שאדם אומר, בוא נראה, אם השם מטיב לי וטוב לי, אז אני עובד את השם, אם לא, לא, בוא נראה אם זה משתלם. אז זה היה טוב בתחילת הדרך, שהשם נותן לך כל מיני צ'ופרים, כמו ילד קטן. אבל אחרי שאתה מבין ומאמין וראית את מתן תורה, נגמר, אז זה אמת. זה לא תלוי במה שנותן לך או לא נותן לך. זה הציווי פה. לא תנסו את אדוני אליכם כאשר ניסיתם במסע, אל תעבדו את השם בתנאי. אם טוב לי אני עובד את השם ואם לא, לא. שמור תשמרו נצפות עליכם ודותיו ורוקיו אשר ציווך. ועשית ישר וטוב בעיני אדוני, למען ייטב לך, ובטיו ירשת את הארץ הטובה אשר נשבע אדוני לאבותיך, להדוף את כל אויביך מפניך, כאשר דיבר אדוני. כי שלחה בנך מחר, מחר זה לא מחר, מחר, אומר רש"י יש מחר שהוא אחרי זמן.
בהיסטוריה, למור, מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציוודנו אלוהינו אתכם? זו השאלה של הבן החכם בהגדה, לכן גם עונים לו בצורה מפורטת. ועדות, חוקים ומשפטים, זה חוקים, זה דברים לא ברורים, נכון? חוקות. עדות, משפטים, זה דברים כן הגיוניים. ואמרת לבנך, עבדים היינו לפרעו במצרים, והוציאנו אדוני ממצרים ביד חזקה, והיינו אדוני אותות ומופתים גדולים וראים מצרים, פרעו וכל ביתו לעינינו. זאת אומרת, הוא עשה לנו הרבה דברים טובים והוציא אותו למצרים, ואותנו הוציא משם, למען נביא אותנו, לתת לנו את הארץ אשר נשבע לאבותינו. אז הוא נתן לנו את הארץ, ויצוונו אדוני לעשות כל החוקים האלה, ליראה את אדוני אלוהינו, טוב לנו כל המלכתנו כיום הזה. הוא מדגיש את החוקים, כי חוקים זה דבר לא מובן. וצדקה תהיה לנו, כי נשמור סוכר וזאת לפני אדוננו כאשר ציוונו. תהיה לנו, זאת אומרת, זה לא רק שאני, כאילו, יש פה שני ביטויים. א', אנחנו חייבים, השם הוציא אותנו ממצרים, בשביל זה, מי שמציל אותך ממוות לחיים, נותן לך את הארץ, אתה חייב לו את זה. אבל מצד שני גם, וצדקה תהיה לנו, כי נשמור לעשות כאן מזה הזאת לפני אדוננו כאשר ציוונו. צדקה אומר פה התרגום, וזכותה תהיה לנו. זאת אומרת, א', אנחנו חייבים את זה, אבל ב', זה גם זכות. בסדר? גם לא מצד החובה, זה זכות לעשות את זה. שביעי, כי ויחד אדוני אלוהיך על הארץ אשר עטף השם לרשתה, ונשל גויים רבים מפניך, נשל זה, נשל הברזל מן העץ, כי ישל זיתך, ינשור. הקדוש ברוך הוא ינשיר, ישליך את הגויים, ויעביר אותם לגלות, ואנחנו נירש אותם. ונשל גויים רבים מפניך, החיטי, הגרגשי, האמורי, הכנעני, הפריזי, החיבי והיבוסי, שבעה גויים רבים ועצומים ממכה. ונתנו אדוני אליך לפניך והקיטם, אחרים תחרים אותם. כשאתה מכה אותם, כשאתה כובש אותם, אל תשאיר להם זכר. אחרים תחרים אותם. אומר פה התרגום, גמרה תגמר יתאון. לא תכרות להם ברית ולא תכונם. אומר פה התרגום, מה זה לא תכונם? אל תרחם עליהם. זאת אומרת, כן, תכרות אותם לגמרי בלי לרחם עליהם. רש"י פה אומר, שתי פירושים, או לא תיתן להם חן, אל תגיד בוא נה איזה יפים מהם, איזה טובים מהם, אל תלמד מהם, אין מה ללמוד מהם דברים טובים, או לא תיתן להם חנייה בארץ, אל תשאיר פה אנשים לחנות ולהישאר בארץ. ועוד ציווי, ולא תתחתן בם, בגלל שתחריט אותם לא תוכל להתחתן איתם, ולא תתחתן בם, ביתך לא תיתן לבנו, וביתו לא תיקח לבניך. כי אסיר את בנך מאחריי, מי אסיר? אם אתה תיתן את ביתך לבנו, לא הגוי, לא האבא, הבן שהתחתן עם הבת שלך, הוא יסיר את בנך מאחריי. החתן שלך יסיר את בנך. מפה לומדים חז"ל, מפה לומדים חז"ל שהולכים אחרי האמא ביהדות. אם לא עלינו יהודיה התחתנה עם גוי, אז הבן הוא יהודי. למה? כי כתוב כי יסיר את בנך. אם יהודיה מתחתנת עם בנך, סליחה, יסיר, מי יסיר? הבת שלך מתחתנת עם גוי, והגוי הזה יחנך אותו על ברכיו, נכון? והוא יסיר את בנך. הוא נקרא בנך. אומרים את זה לאבא היהודי שביתו התחתנה עם הגוי. הנכד שיוולד, הוא נקרא בנך, הוא יהודי. כי יסיר את בנך מאחריי ועבדו אלוהים אחרים. אבל באופציה הפוכה, אם בת גויה מתחתנת עם יהודי, אז הנכד הוא לא יהודי. כי יסיר את בנך מאחריי ועבדו אלוהים אחרים וחרף אדוני בכם וישמידך מהר. כי אם כה תעשו להם, אל תתנו להם חנייה, ואל תתחתן איתם, ואל תשאיר אותם פה בארץ. מה תעשה להם? כי אם כה תעשו להם, מזבחותיהם תיטוצו, מצבותם תשבר, ואשריהם תגדעון. כן, מזבח זה עם הרבה אבנים, מצבה זה אבן אחת, אשריהם זה אשרה, זה עץ שהם עובדים אותו. ואשריהם תגדעו ונפסיליהם תשרפון באש, כי עם קדוש אתה לאדוני אלוהיך, בך בחר אדוני אלוהיך להיות לו לעם סגולה, עם חביב אומר פה התרגום, מכל העמים אשר על פני האדמה. לא מרובכם מכל העמים חשק אדוני בכם ויבחר בכם. לא בגלל שאתם הרבה, אולי הגויים שהיו פה בארץ היו הרבה יותר ממכם. כי אתם המעט מכל העמים. כי מאהבת אדוני אתכם ומשומרות השבועה שנשבע לאבותיכם, הוא גם אוהב אתכם והוא גם נשבע לאבותיכם, שאותם הוא אהב. הוציא אדוני אתכם ביד חזקה ויבדכם בית עבדים ביד פרעה מלך מצרים, וידעת כי אדוני אלוהיך הוא האלוהים. וידעת, לא תאמין, תחשוב, תדמיין, וידעת, כמו אתה רואה את הלדעת, וידעת כי אדוני אלוהיך הוא האלוהים, האל הנאמן, שומר הברית והחסד, לאוהביו ולשומרי מצוותיו לאלף דור. הנה מה שאמרתי. למה פה לאלף? קודם אמרנו לאלפים, שם האלפים היה ליד אוהביו, ופה לאוהביו ולשומרי מצוותיו לאלף דור. שומרי מצוותיו זה מיראה. אתה עושה מיראה, יש לך אלף דור. אתה עושה מאהבה, יש לך אלפים. ומשלם לסוניו אל פניו להעבידו. ראינו בתחילת הפרשה, זה מתחבר פה לתחילת הפרשה עם האהבה והיראה, שהצדיקים, הכל אצלם מאהבה, נכון? ככה ראינו? יש פה הרבה אהבה, ותחת כי אהב את אבותיך.
לא מאובכם מכל העמים חשק אדם בכם ובכם, כי מאהבת אדוני אתכם. הכל פה זה אהבה. הוא משלם לסוניו. אז ככה, שומר הברית והחסד לאהבה ושומר מצוותיו לאלף דור, הוא משלם חסד לאלף דור למי שאוהב אותו ושומר את מצוותיו. מצד שני הוא משלם לסוניו אל פניו לעבידו, לא יאחר לסונו, אל פניו ישלם לו. את מה הוא משלם לסוניו? את הטובה שהם עושים, הוא משלם להם יד. לצדיקים, הוא שומר להם את זה. אולי לעולם הבא, אולי להמשך. אבל הרשעים, הוא משלם להם את הדברים הטובים שהם עושים, משלם להם יד. למה? כדי לא לתת להם בעולם הבא. כדי שבעולם הבא הוא יוכל להעביד אותם. מעניין שהתרגום גם אומר את זה פה. הוא משלם לסונאוי, תבן דין ונבדים, קדמוי בחיון לעובדן. זאת אומרת, את הדברים הטובים שהם עשו בחיים, הוא משלם להם יד. לא יאחר לסונאו, אל פניו ישלם לו, מיד. ושמרת את המצווה ואת החוקים ואת המשפטים, אשר אנוכי מצווך היום לעשותם. היום לעשותם, ומחר לקבל שכרם, כן? זה מה שהוא שומר לאוהבים שלו, לעולם הבא. אבל הרשעים, הוא משלם מיד בעולם הזה. בעזרת השם, יזכה להיות מאוהביו ומשומרי מצוותיו. שבת שלום, יישר כוח גדול.